יש איזה אורחים שאתה הולך לאורם, או שאתה מרגיש שאתה יוצר איזה מלכת עריכה חדשה? בתור עורך אני... תשמע, יש כל מיני משוררים שמשפיעים עליי, אבל זה משתנה, ואני גם מנסה לשמור על הדינמיות הזאת בעריכה שלי. ואני מאמין גם, הספר שלי, אני מסכים איתך שהוא אפשר לסמן אותו, נגיד, כן, יש בו משהו מאוד מודרניסטי וקצת המשך של שנות ה-60-70. נצנצים. הקונפטי והפייטים. ברק לחלוכית הפיות ובוהק לבנונית העין. הנצנצים באור ההרמטי שאין כניסה תחתיו. סנברי השמלות, אבקניו הזהרוריים של איריס שחור חרישי מחכים נרגשים להתפזר. תודה רבה. עכשיו הייתי רוצה לעשות פשוט איזה סבב של קריאת שירה. זאת אומרת שקחו רגע לחשוב, לקרוא שני שירים, כל אחד שירים שלו, שירים שמתפרסמים בכתב העת, וקצת לתת שירה בתוך השיח הפרוזאי הזה המתמשך. זה נותן, אני אפטפט קצת, זה ייתן לכם רגע ככה זמן אולי לחשוב על השירים שאתם רוצים לקרוא. אבל בסופו של דבר, אתם לוקחים על עצמכם עבודה התנדבותית פר אקסלנס, זאת אומרת, כמעט 100%, נכון? זאת אומרת, אני מניח שרוב הקהל מבין זאת, אבל אולי לא כולם. אבל זו עבודה קשה, עבודה של איסוף חומר, של צייד מגי שנעשה עם לב מאוד גדול. כי בוא נאמר, זה לא ממומן בדרך כלל, כל המהלכים האלה שפה כולם עושים, נכון? מדינת ישראל נותנת לנו סכומים בלתי מוגבלים, ואנחנו יכולים לזכור מה שאנחנו רוצים ולעשות מה שאנחנו רוצים. זאת אומרת ש... כן, כן, דבר, דבר, דבר. אני ברור ש... אני מתנגד למצב של היוצרים היום, במיוחד של המשוררים והמשוררות, וזה אחד הסיבות שהייתי בין היוזמים של איתך להקמת מאבק המשוררים, שזה סוג של איגוד משוררים ומשוררות שמנסה לנהל מאבקים על תנאי העבודה של המשוררים ומשוררות. אבל מאידך אני אהיה כן איתכם, כלומר יש משורר גם... משורר זה לא מקצוע. זה לא מקצוע, אבל יש לזה עומק סימבולי. צריך לעשות עוד משהו. נכון, נכון. עורך זה לא... נכון, תודה על הדבר מהקהל, אבל אני מסכים איתך, משורר זה לא מקצוע, ואם אני יוצא עם מישהי אז אני תמיד אומר לה, אל תגידי לאבא שלך שאני משורר, אבל אחרי זה אני מצטער על כך, ככה הם יעשו... אבל אתה יודע, זה מדבק, כי גם העורך בדרך כלל זה לא... רגע, אבל אני רוצה להגיד את זה, גם העורך וגם המשורר יש להם הון סימבולי, בוא נגיד גם את האמת. זה און סימבולי, זה נקרא, לקרוא אלה זה, אתה לא יכול להגיד, תן לי עכשיו שתי כיכרות לחם, כך און סימבולי, אין לזה במקולת. אבל יש רגעים של פרסים, של התפנויות, של לנסוע לחו"ל שמזמינים אותך, של המון המון טובות, וגם עצם ההכרה העצמית שלך. יש אנשים שיום אחד מפטרים אותם מעבודה והם נכנסים לדיכאון, כי אין להם כלום חוץ מעבודה. אנשים שהם משוררים, אז לפחות יש להם איזושהי קהילה שמגינה עליהם. זה גם עניין של קוראים, זה גם איזשהו חוזה בין קוראים וכותבים, אבל אני לא יודע, אני מגיע מכלום, ומכלום אני גם יודע שזה הרבה שיש לך משהו בחיים, והכרה בכישרון, ואתה חותר אליו. לפעמים זה גם מציל אותך בדיכאון מהתאבדות או מדברים אחרים, ואני... אני גם רואה אנשים שעשו מזה, מהון הסימבולי בסוף קשינג, גם עשו מזה, הפכו אותם ל-new superstar. אבל זה אפשרי, כאילו, אבל אני לא כותב שירה בגלל זה, אני כותב שירה לשנות את המציאות. מצאתי כבר משהו אחר, כאילו, שאתה לא, צד שאתה לא מכיר שלי, או שאתה מכיר, אבל שהוא לא מהספר. התחלתי אחרי, זה אפילו לא, זה כאילו יהיה הספר השלישי כבר, זה אפילו לא השני, אבל התחלתי לכתוב כאלה סיפורונים קצרצרים, רוצה לקרוא אחד מהם. סיפורים של כמה שורות, הם בעצם באורך של שיר. חלום החתול. בחלום החתול, עדרת הדג האכול קרמה מחדש בשר וקסקס, וזימי הדג נפערו בנפוח בהם רוח חיים. זקף היצור המוחיה סנפיר ושחה במהרה במעלה הנחל. עד הגיעו לרגלי ההר היה הדג שמן ועייף
ונסחף בעצמות אל הגדה. שם, על אבנים חלוקות, קפחה השמש וקרניה חדרו את האפאף הסגור. ספמפוני החתול התאבו בשנתו, כי האור היה אז מנסו. אט אט ניתן הדג בריקבון. גם אני בתור משורר, אני בסופו של דבר רוצה את טובת השיר, ולא את טובת השיר הוא לא הנפש שלי, ולא פוצעים לי בנפש כשמשנים את השיר. והרבה פעמים לשמוע דעה נוספת, אם עשיתי משהו לא כל כך בסדר, משהו לא עובד, לא עובר כל כך טוב, הפידבק יכול מאוד לעזור, וכשמתרכזים בטובת העניין והאפקט שהשיר יוצר, אז האינפוט, כאילו התוספת של העורך יכולה לדעתי מאוד לעזור. אני עכשיו מדבר מחוויה שלי כנערך אפילו. אז אני מאוד נכוויתי, לקחתי זמן ללמוד את הנושא הזה, שהייתי עורך לפעמים שירים והגעתי אפילו עד פעם אחת שתבעו אותי, אבל אני לא אספר לכם מי ואיפה, אבל אני רק יכול להגיד כלומר, תבעו אותי על דבר אחר, אבל זה היה בגלל שערכתי למישהו שיר והוא כעס, והוא נשאר כועס. אני חושב שיש איזושהי רמה של אינטימיות, וברגע שהאינטימיות הייתי מאוד גבוהה, למשל שבתי בספר שעבר שלי עם שווה סלהוב, שהיא משוררת ומסעית וסופרת, אז נתתי לה, עבדנו ביחד על השירים, יכולתי גם לראות שהיא מוחקת ודברים, נתתי לה את המקום עם חוק. יש הבדל בין לערוך כתב עת או אתר אינטרנט, שאז בדרך כלל לא עורכים את השירים, מחליטים מה להכניס ומה לא, באיזה סדר וכו' וכו'. זה עבודה קומפוזיטור, כמו של קומפוזיטור, של עוצרות, מרתקת בפני עצמה, אבל זה. כאשר עורכים שירים של מישהו כדי למשל להוציא ספר, לא רק, אבל לפעמים אנשים פשוט רוצים, זה האופן הכי עמוק שלנו ללמוד את עצמנו ואת השירים שלנו. זה דבר אחר, ולזה יש הרבה מאוד סגנונות עריכה. יש לי בבית למשל ספר פקסימיליה, צילום פקסימיליה, של העריכה של ה-Wasteland, של טיס אליוט על ידי עזרא פאונד. ספר מאוד מאוד מרתק, אבל בעיקר מה שמרתק זה הפתיחה. כל הפתיחה, עמודים שלמים, זה איקסים. פשוט איקסים, הוא מחק לו, ומחק לו, ומחק לו, בלי לדבר איתו אפילו. והשיר יצא בסופו של דבר כך, וכנראה טוב שכך, לפחות לעניות דעתם של רבים וגם אני ביניהם. אז יש כאלה. סגנון העריכה שלי הוא מאוד מאוד אחר. אני מעולם לא ראיתי פסיק לאיש, או לא הוספתי שום דבר, או זה הכל בעבודה. אני לא שוכחת לרגע שהמונח, כלומר, המשמעות הראשונית של המילה פואטיקה היא עבודה, היא מלאכה. ואנחנו עובדים ביחד. בתור משורר וגם עורך, אז גם ראיתי איך עורכים אותי וגם סייעתי בעריכת ספרים של אחרים, אבל גם ערכתי כתבי עת, ואני לא מסכים איתך. אני חושב שגם בכתבי עת אנחנו ערכנו שירים, וגם יש בזה, נכון שבכתבי עת אין את אותה עבודה אינטימית עם מישהו לאורך זמן, שנתיים למשל, למרות שלרוחב עבדנו שנתיים על הכתב עת ביחד, כך שאפשר להגיע לעבודה קיבוצית ביחד. לא יודע אם תומר גרדי היה כאן, תומר גרדי הוא מקבל החלטות בהסכמה בכתב עת האחרון שהוא ערך בסדר, שהוא עבד עם איזה 20 עורכים והכל בהסכמה, כלומר הם היו שבים עד שכולם מסכימים על החלטות, כלומר זה דמוקרטי לגמרי. אני יותר נוטה לכיוון לעבוד עם ארבעה, זה כבר קשה ביותר, ויגידו לכם כמה אתה קרוע בין כל הטעמים, אבל אני חושב שיש אינטימיות גם בכתבי עת, ויש עבודה שהיא ההפך, אחרי כתב עת של שנתיים, או אפילו גם כזה שנערך ביום אחד, כי עשינו כתב עת אחרי חודש של מחאה ביום אחד, יש עבודה, יש התרקנות נוראית, כלומר אתה רק רוצה להישאר, זה כמו הפקה של הצגה, אתה רק רוצה להישאר בתוך ההפקה הזאת, אתה לא מאמין שיום אחד ההצגה יורדת ואתה חוזר להיות בן אדם. זה אותו דבר גם בספר, העבודה של השנתיים הזאת, כמה שהוא כתב את זה אולי גם כמה זה לוקח המון זמן, אבל יש גם איזושהי אהבה, כי אז אתה נמצא בתוך הדבר הזה שאתה אוהב כל כך הרבה זמן.